תחילת דרכי בלימוד תנ"ך. מה גרם לי להבין שהתנ"ך זה באמת ספר חשוב ביותר בשביל הנפש, בשביל הנשמה, מה שנקרא. לשתות בשביל הנשמה. עשו בישיבת עטרת כהנים, עשו כנסים, עושים עד היום, כנסים בכל המועד, פסח וסוכות. פעם זה היה בבית המערבים, ברובע המוסלמי, עכשיו זה בישיבה שם בעטרת כהנים, בתורת חיים. ואחד הכנסים, אני הייתי אז בחור בן 19, לפני שנים רבות, ובאחד הכנסים הם קראו לו כנס המקדש והנבואה. יצא אפילו חוברת, אם אני אמצאו אותך חוברת, סיכומי השיעורים של השיעורים שניתנו שם. הביאו כל מיני רבנים שידברו, רבנים ידועים, הרב שלמה מנהר, אני זוכר, אני מנסה להיזכר מי היו שם, אבל המרשים ביותר שדיבר, היה הרב נחמני הלוי, המקובל. עכשיו לאחרונה הוציאו ספרים שלו וכתבים שלו, אני זכיתי אחר כך גם קצת ללמוד איתו. והוא עמד על הבמה, מי שזוכר אותו, גם מי שלא, יכול לראות על הספרים שלו שיצאו, הוא היה גבה קומה, 1.90 מטר, לפחות בזיכרון שלי. זקן שמגיע לו ככה עד לפה, ואם הוא 1.90 מטר וזקנו עד לפה, אז אתם מבינים, אפשר להתחבא לו מתחת לזקן בלי שיראו אותך. מרשים ביותר, והם עיניים של לומד קבלה, עיניים של לומד קבלה יש לו, רואים את זה, אור בעיניו. כמו שיונתן אומר, הנה טעמתי מעט מן הדבש הזה ואור הוא עיניי. אז אדם שלא טועם הרבה מן הדבש הזה, אז... והוא עמד שם על הבמה. עכשיו, מי שזוכר את בית הכנסת שם, בישיבת עטרת כהנים, אז זה במה גבוהה, זה בית הכנסת של פעם. הוא עומד על הבמה, ואני יושב שורה ראשונה מתחתיו, ככה, יושב, אז אתה מראש מסתכל ככה. גם הוא 1.90 מטר, וגם על הבמה שזה עוד איזה מטר גובה, בטח, יותר ממטר, 1.5 מטר גובה שמעל המקום שאתה יושב. אתה צריך ככה להסתכל כל הזמן, לנסוע עיניך על השמיים. הוא מדבר לאט, כל מילה בסלע, הוא אומר ככה, אומרים אין נבואה, אומרים אין נביאים. קול עמוק כזה גם, כמו שהיה גדול, קולו היה עמוק ואדיר. ואז הוא עושה ככה, אומרים אין נביאים. פתח את התנ"ך, מחזיק תנ"ך, פתח את התנ"ך, מה? דפיקה על התנ"ך, כולם ככה מדבקים לכיסאות, ככה כל הצבא, מה? אין ישעיהו? מזיז כמה דפים, מה? אין ירמיהו? יש נבואה, אין לנו עיניים לראות. וכמו שאני מספר לכם, אני מרגיש בעמוד השדרה שלי חשמל זר, כאילו הכיסא חשמלי, אני ממש מרגיש צמרמורת. אני אומר, זה לא יאומן, זה כל כך אמיתי, בטח שיש נבואה. מה זה, זה לא נבואה? איך הגענו לארץ ישראל? איך הגענו למדינת ישראל? הכל פה, הכל כתוב. אתה לא רואה, אה? לא רואה. בסדר. לא אדוני. לא אדוני. זה סיפור אחד. סיפור שני. ונעשיתי אדם מבוגר, כבר לא ב-19. יום אחד אני לימדתי בראש יהודי בתל אביב. צלצל אליי אחד האחראים שם, שעובד שם. אומר לי, תשמע, יש מישהו מחכה לך פה, תבוא יותר מוקדם. בסדר, באתי יותר מוקדם. מגיע איזה יהודי, לא חשוב. אני לוחץ לו את היד, הוא מראה לי איזה תמונה שלו. ראיתי שהוא כבר מתעסק בכל מיני עניינים של רוחניות יתרה, נקרא לזה בלשון עדינה. להגיד לה, הוא לא היה נראה כמו אדמו"ר, בלשון המעטה. נראה תל אביבי, איש תל אביב, כזה מצוי. מתעסק עם הילות, מתעסק בכל מיני דברים. ואז אני יושב שלום, אני אומר שלום, קוראים לי עוזי, נעים מאוד, ולוחצים לו דיין, לוחץ לו דיין. מה תבקש? הוא אומר, אלוהים שלח אותי אליך. לא השתעלתי, לא השתעיתי. אמרתי לו, ומה אמר? מה אמר? לא צחקתי, ממש לא צחקתי. אז הוא אמר לי, אני לא יודע, הוא אמר שאתה תגיד לי. עכשיו הבנתי, זה עולם הפוך, כאילו אלוהים שלח אותו אליי, שאני אגיד לו משהו. טוב, אמרתי לו, תראה, את האמת אני אגיד לך, כיוון שאני יודע שאלוקים לא התגלה אליי ואמר לי להגיד לך שום דבר, את האמת אני צריך להגיד לך, יכול להיות נביא שקר, להמציא איזה משהו. אגב, זה רגע מחניף כזה, נכון? אתה רואה, זה רגע שם, תשמע, תגיד לו איזה משהו, תניח תפילין, תלבש ציצית.
אמרתי לו, את האמת אני אגיד לך, אני לא, אלוקים לא אמר לי, אז בוא תגיד לי מה מטריד אותך, איפה אתה נמצא, תספר לי קצת על עצמך, ואז אני יודע למה שאלוהים שלח אותך אליי. לא פיקפקתי לרגע בזה שהוא חלם או שמע קולות שאמרו לו, האיש הזה יעזור לך. אז הוא התחיל לספר לי מה מטריד אותו, אז הבנתי בדיוק למה השם שלח אותו אליי. איך שאמרתי לו, תגיד מה מטריד אותך, שחררתי קפיץ. יצא שסטון, כמו שאתם פותחים בקבוק קוקה קולה וכל משפריץ החוצה, ככה בבת אחת. תהיה מלחמה עם סוריה, השמיים יפלו, תל אביב תשרף, תתחיל לשפוך את כל המילים המפחידות שבעולם שהוא חלם עליהם. ואני מקשיב בשיא הרצינות, אבל לא תשמע. אני מבין למה אלוהים שלח אותך אליי. אני לא נביא. אבל אני, רוב עיתות ימיי, אני מתעסק בנביאים. תנ"ך, זה התחום, פתחתי לו בתנ"ך, התנ"ך היה כבר פתוח לפניי. אמרתי לו, תראה, בוא תראה, מה הנביאים האמיתיים אומרים. אלה נביאים מוחזקים. אז קודם כל נתתי לו לראות, זה נביאים מוחזקים. אתה רואה, אתה פה בתל אביב? אתה יודע, תל אביב זה מילה שמופיעה בתנ"ך. אמרתי, אתה יודע? איפה הוא כתוב תל אביב בתנ"ך? חזקאל. מה היה חזקאל? בומבה של נביא. נכון? אחלה נביא שבעולם. אז בוא נראה מה אומר יחזקאל על מצבנו העגום. נכון? יחזקאל יש כמה פרקים, למדבב, עצמות יבשות, זרקתי עליכם מים טהורים, ומה שהוא אומר לגויים, חבל על הזמן, מה שיקרה לסורים. אתם רואים, זה התהפך, חיכיתי כמה שנים עד שזה, שהוא יבין שזה, כל מה שהוא חלם, הוא רק חלם בצד השני של הגבול, לא במקום הנכון. וככה עברתי איתו נביא, נביא, שלב אחרי שלב, מרגיע, מנחם, מסדר את העניינים, ומראה לו, אז חוויה שנייה שלי, שבאמת הנבואה נמצאת פה, וצריך עיניים לקרוא. וכדי שבאמת רוח הקודש לא תישאר רק בסיפורים של התנ״ך, צריך לבוא באמת בענווה. וידיעה מאוד מאוד חזקה, שכשאני בא לקרוא את הסיפורים הללו, אז אני קודם כל בא לתקן את מידותיי. ויותר מזה, כל העלילות שהתנ״ך מספר על אנשים גדולים, ומראה את חולשתם, בייחוד בפרשת בעלותך, זכורה לכם משכבר הימים, נכון? מזה עתה. הם לא באים לספר רכילות על אנשים, בטח לא על מרים ולא על משה ואיך אני לא יודע, אלא זה בא להראות לך מה חשיבותם של התגברות על מידותיך, שלך. קודם כל זהה את מידותיך, דע מי אתה, ואחרי זה תעמוד לפני אלוקיך, דע את אלוהי אביך, דע את עצמך, ואחרי זה דע לפני מי אתה עומד, לפני מי אתה עומד, אתה, לכל מצבך. ואז התנ״ך מתחיל לפעפע בנו, הוא יתחיל להחזיר לנו את כל הסגולות הישראליות שלנו, כי זה שלנו, זה עלינו מסופר. בסדר? מבינים את העניין? שורש הכל. וגם דבר מאוד מאוד חשוב, כל מי שלומד מוסר ולומד מהתלמוד כל מיני אגדות ודברים, חשוב מאוד לחפש, כמו שהרמב״ם אומר במורה נבוכים, לחפש את מקורם בנביאים. לא רק כדי להגיד, מצאתי סמך בדברי הנביאים, אלא כי באמת יש עניין מיוחד שאז המחשבות האנושיות שלי, התובנות שלי, מקבלות גושפנקה נבואית. וגושפנקה נבואית, פירוש הדבר, תחשוב אם אתה הולך בשוק הפשפשים. מוכרים שם תמונות ככה, נכון? לא תמיד אפילו הם יודעים מה הם מוכרים. ואתה רואה חתימת יד של אחד האומנים שם, שזה חבל על הזמן, נכון? אם כל אחד זה ב-20 שקל, את התמונה, אפילו ב-100 שקל תקנה. כי אם זה נחום גוטמן מקורי, אז אתה אחר כך תהיה עשיר גדול. חתימת יד, מה זה חתימת יד? זה יום, ככה. אבל מה זה עושה? בסדר? ההצמדות התבונית לתנ"ך היא כמו חתימת יד של אומן גדול. כי מי חתום פה על כל מה שכתוב? ריבונו של עולם. זה שלא הספר. זה לא התנ"ך בגובה עיניי. זה מה שהוא רצה שיפקחו עיניי לראות. פקח עיניך וראה, קרא, זאת. בסדר? זה לא תנ"ך בגובה עיניי, זה תנ"ך שנכתב כדי שהעיניי ייפתחו לגובה. ואז נתחיל לראות דברים באמת.